פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת כי תבוא, היא הפרשה השלישית שקוראים במהלך חודש אלול. הפרשה הזאת עוסקת בתחילתה במצוות הביקורים, מצווה שכבר עסקנו בה בשנים עברו בכמה וכמה מבטים, ונעסוק היום בעזרת השם בשני רעיונות נוספים שמלמדים אותנו רבושינו סביב עניין הביקורים. נתחיל בסייעתא דשמיא בדברי המדרש שמופיע בספר בראשית. רב הונא בשם רב מתנא אמר, בזכות ג' דברים נברא העולם, בזכות חלה שנקראה ראשית, שנאמר ראשית הריסותיכם, בזכות מעשרות שנקראו ראשית, שנאמר ראשית דגנך, ובזכות ביקורים שנקראו ראשית, שנאמר ראשית ביקורי אדמתך תביא בית השם אלוקיך. פירוש, רש"י כותב על הפסוק בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, כותב רש"י, בשביל התורה שנקראת ראשית ובשביל ישראל שנקראו ראשית. המדרש מוסיף עוד שלושה דברים שנקראו ראשית שעבורם היה כדאי לברוא את העולם. במדרש תנחומה בפרשת השבוע עומד המדרש על ייחודיות של מצוות הביקורים. בואו וראה כמה מתחטאים וכמה יש להם פתחון פה לעושה מצוות. אדם יש לו עסק אצל מלכות, אדם רוצה, יש לו עסקים עם המלכות, המלכות תובעת אותו על משהו, פעמים שהוא נותן כמה ממון עד שמגיעים אותו אצל המלך. אדם יש לו עסקים עם המלכות, הוא רוצה להיפגש עם המלך כדי להסיר את הגזרה, הוא רוצה להגיע אל המלך מסיבה מסוימת, כמה כסף הוא צריך להשקיע עד שמגיע הרגע הזה שהוא יוכל להיפגש עם המלך. צריך לתת לעוזר הזה כסף ולעוזר הזה כסף ולרשרש ולראש הלשכה, צריך למרוח את כל מי שזז עד שהוא ייפגש עם המלך. וכשהגיע אצל המלך, אומר המדרש, ספק עושה שאלתו, ספק לא עושה שאלתו. הוא כבר מגיע למלך, מי אמר לך שהמלך יקבל את מה שאתה אומר? פעמים יקבל, פעמים לא יקבל. אבל הקדוש ברוך הוא אינו כן, אלא יורד אדם לתוך שדהו, ראה אשכול שביקר, תאנה שביקרה, רימון שביקר, מניחו בסל והולך לירושלים. הוא בא ועומד באמצע הזרה ומבקש רחמים על עצמו ועל ישראל ועל ארץ ישראל, שנאמר השקיפה ממעון קודשך מן השמיים וברך את עמך את ישראל וכו'. אומר המדרש, ולא עוד, אומר המדרש, אלא שהיה אומר, אינני זז מכאן עד שתעשה צרכי היום. אדם מביא ביקורים, נמצא בעזרה, ואומר, ריבונו של עולם, אני לא זז מכאן, זאת רשימת הבקשות שלי לשנה הקרובה, ועד שאתה לא עונה לי לבקשה הזאת, אני לא זז מפה. מילים כאלה מצאנו במדרשי חז"ל ובגמרות עוד שני אנשים שאמרו את הדברים האלה. הראשון אצל משה רבינו, מופיע במדבר במדרש רבה בפרשת וזאת הברכה. כיוון שראה משה שנכתב עליו תענית, שנחתם עליו הגזרה הנוראה, אג עוגה קטנה ועמד בתוכה, ואמר אינני זז מכאן עד שתבטל אותה גזרה. כיוון שראה משה רבינו שנגזרה עליו הגזרה שלא ייכנס לארץ ישראל והוא עומד להסתלק מן העולם, אג עוגה קטנה ועמד בתוכה, ואמר אינני זז מכאן עד שיבטל אותה גזרה. מצאנו עוד מקור כזה אצל חוני המעגל, שחוני המעגל אג עוגה במקום ואמר נשבע בשמו הגדול אינני זז מכאן עד שתרחם על בניך. עומד אדם בתוך העזרה ואומר לקדוש ברוך הוא, אני לא זז מכאן עד מתי שתעשה את צרכי. לכאורה יגיד האומר, מה אכפת לך שיגיד? אדם עובד בבית הכנסת ואומר, אני לא זז מכאן עד שתעשה את הבקשה שלי, שיישאר פה במקום, מה אכפת לך? הוא יכול להישאר. מי אמר לך שתענה לבקשה? אמר רבי שמעון בן לקיש, יצא בת קול ואמרה לו, כן תזכה לשנה הבאה ותביא כהיום הזה. כל אחד מביאי הביקורים, כשגמר להביא את הביקורים, שמע בת קול, והבת קול אמרה לו, כן תזכה לשנה הבאה. זאת אומרת, הוא קיבל הבטחה, הקדוש ברוך הוא מבטיח לו, נראה אותך שוב פעם בשנה הבאה בהבאת הביקורים. זאת אומרת, הוא קיבל הבטחה מבת קול משמיים שלשנה הקרובה הוא נשאר בחיים. זאת ההבטחה שניתנה למביאי הביקורים. שאל אותי יהודי, אם ככה, אז יוצא שהחקלאים אף פעם לא מתו. אם כל מביא ביקורים קיבל הבטחה, כן יזכה לשנה הבאה, יוצא שאף אחד מהם לא מת. כך שאל אותי יהודי, אבל התשובה ברורה.
בשנה שמיטה הרי לא מביאים ביקורים. שנה שמיטה לא מביאים ביקורים. אז אם אלה, ערב שנה שמיטה אי אפשר להגיד לו כן תזכה לשנה הבאה, כי שנה הבאה בן כולו מביא ביקורים. אז ככל הנראה, אותם חקלאים יסתלקו לעולמם או ערב שנה שמיטה או בשנה שמיטה, כי לא יכול לצעות בת קול בשנת השמיטה, כי בשנה שמיטה אין ביקורים. טוב, אומרים חז"ל שאותו אדם שהביא ביקורים שמע בת קול שאמרה כן תזכה לשנה הבאה. וכאילו אומר חז"ל, כי אדם שנוטה פרי חדש לחברו, אם יש חקלאי אחד שמביא פרי לחברים שלו, אומר לו חברו, יהי רצון שתשנה ותיתן לי לשנה הבאה. לא מצאנו דבר כזה בשום אחד, בשום מצווה שאדם מביא אותה, לא בתרומות ולא במעשרות, בשום תרומות שבן אדם מביא שיוצאת בת קול לכבודו ואומרת כן תזכה לשנה הבאה. חז"ל במדרש תנחומה, אומרים חז"ל, צפה משה רבינו וראה שבית המקדש עתיד להיחרב והביקורים עתידים להיפסק, עמד והתקין להם לישראל שיהיו מתפללים שלוש תפילות בכל יום, לפי שחביבה תפילה לפני הקדוש ברוך הוא מכל מעשים טובים ומכל הקורבנות, שכך כתיב, תיקון תפילתי קטורת לפניך, משאת כפיים מנחת ערב. משה רבינו ראה שבית המקדש עתיד להיחרב, ואם בית המקדש ייחרב אז גם לא יהיה ביקורים, לכן הוא תיקן שלוש תפילות ביום. כל מי שקורא את המדרש הזה שואל את עצמו, אם ייחרב בית המקדש אז אין לו עולה ולא חטאת ולא שלמים, שום דבר לא יהיה. אז מה משה רבינו אומר, אם לא יהיה בית המקדש לא יהיה ביקורים? מה משה רבינו דווקא נתפס לעניין הזה של ביקורים? זה היה הדבר המרכזי שאומר משה רבינו, אם אין בית המקדש גם אין ביקורים. כדי להבין את יסודם של דברים, אתה מסתיר את המצלמה הזאת. כדי להבין את יסודם של דברים אומר החתם סופר, דע לך שכדי להשלים את השפע שירד לעולם כתוצאה ממצוות הביקורים, היה משה רבינו צריך לתקן תקנה שכל עם ישראל יתפלל שלוש תפילות ביום, ואותן שלוש תפילות ביום שעם ישראל מתפלל זה כנגד מצוות הביקורים. זאת אומרת, השפע שירד לעולם, אומר החתם סופר, השפע שירד לעולם בעקבות מצוות הביקורים נתנה לעם ישראל כזה שפע, שכדי להשלים את השפע הזה שירד מהביקורים היה משה רבינו צריך להתקין שכל יהודי בעולם יתפלל שלוש תפילות ביום. זה יהיה שווה ערך למשקל שיש למצוות הביקורים. כל אחד שואל את עצמו, מה המיוחד במצוות הביקורים שהורידה כזה שפע לעולם? אז כולנו מכירים את היסוד, והיסוד הזה נמצא בדברי הרמב"ן בסוף פרשת בו, שכל בריאת האדם הייתה למען מטרה אחת. ומהי המטרה? כותב הרמב"ן בסוף פרשת בו, אין לנו טעם אחר ביצירה ראשונה ואין לכל עליון חפץ בתחתונים מלבד שידע האדם ויודה לאלוקיו שבראו, וכוונת רוממות הכל בתפילות וכוונת בתי הכנסיות וזכות תפילת הרבים זה שיהיה לבני אדם מקום יתקבצו ויודו לכל שבראם וימציאם ויפרסמו זה ויאמרו לפניך, לפני בריותיך אנחנו. פירוש, כל מה שהקדוש ברוך הוא ברא את בני האדם, אנחנו אומרים ברוך הוא אלוקינו שבראנו לכבודו, כל מה שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו זה כדי שהאדם יכיר טובה לקדוש ברוך הוא שהוא ברא אותו וידע להודות על כל דבר שהוא קיבל. זה מטרת בריאת האדם, אומר הרמב"ן. אם זה מטרת בריאת האדם, אנחנו יכולים להבין עכשיו מה המעלה הגדולה של מצוות ביקורים. רבותיי, תפתחו משנה בביקורים, תפתחו רמב"ם בהלכות ביקורים. מה היה סדר הביקורים? האדם היה רואה תאנה שביקרה, קושר עליה גמי, רואה רימון שביקר, קושר גמי. אבל האדם הזה, אם הוא גר בצפת, או גר באחד המושבים בצפון, אם הוא צריך לעלות לירושלים, הוא משבית את עצמו ממלאכה שבועיים ימים, או לפעמים חודש ימים. כי אסור ללכת לירושלים יותר משתי ידות ביום. הולכים בכנופיה, כל תושבי אנשי מעמד מתכנסים לעירו של מעמד. יש שור שהולך לפניהם, חליל מנגן, וכל הזמן, כל הדרך שרים שמחתי ואומרים לי בית השם נלך. אדם שיש לו בחצר כמה עצים, עצים של רימונים, עצים של תאנים, הוא אפילו לא חקלאי, משבית את עצמו ממלאכתה, הוא עובד בתור חייט, הוא עובד בתור סנדלר, סוגר את העסק שלו לחודש ימים, עולה לירושלים עם כמה ביקורים, עם כמה תאנים וכמה רימונים, או כשאלתו של האלשיך הקדוש, מה כל החרדה הגדולה הזאת, הוא שואל, על מה שהאדם מביא פחות משווה פרוטה ומשבית את עצמו ממלאכה חודש ימים. למה? כי עיקר המצווה של ביקורים באה לבטא את עניין הכרת הטובה. אדם בא להכיר טובה על תאנה ועל רימון, אדם כזה ידע להגיד תודה רבה על השפע הגדול שהקדוש ברוך הוא נותן לו.
אומר הגאון רבי עקיבא אגר בביאורו לפסוק שאנחנו אומרים אותו בתהילים מזמור נון, זובח תודה יכבדנני ושם דרך ערינו ביש האלוקים. אומר רבי עקיבא אגר בביאור הפסוק הזה, זובח תודה, אדם שיודע להגיד תודה רבה על מה שהוא מקבל מהקדוש ברוך הוא, הוא שם לעצמו דרך שיראה בישועת השם, הקדוש ברוך הוא יושיע אותו. לכן כשבן אדם מביא ביקורים יכול לעמוד בעזרה ולהגיד, ריבונו של עולם, אני לא זז מכאן שתעשה צרכי היום. למה? זובח תודה, אדם שיודע להגיד תודה רבה, אדם כזה יכול לבוא ולדרוש מהקדוש ברוך הוא, כי הקדוש ברוך הוא אומר, שם דרך ערינו ביש האלוקים, אדם כזה מובטח לו הישועה מהקדוש ברוך הוא. כותב רבנו יונה בשערי תשובה, בשער רביעי, וכן בעניין ההודעה על הטובה, נאמר, הודה לעולם כי עשית, ואקווה שמך כי טוב נגד חסידיך, פירוש, הודה על הטובה שעשית עמדי, ובעבור זה אקווה להתמדה טובותיך. אדם שיודע להגיד תודה רבה, יש לו מה לקוות שהקדוש ברוך הוא ישיב לו כגמולו וייתן לו את כבקשתו. עם אלה פני הדברים, נוכל להבין יסוד נפלא בסדר העבודה שלנו, שנתחיל לומר אותם בעזרת השם, החל מראש השנה ועד מוצאי יום הכיפורים. סדר התפילה שתקנו לנו אנשי כנסת הגדולה, להוסיף בתפילה בימים הנוראים ובעשרת ימי תשובה כמה וכמה תוספות. יש תוספות שמעכבות, שזה המלך הקדוש, אם לא אמר חוזר, משם ואילך לא חוזר. המלך המשפט לא חוזר, וארבעת התוספות הנוספות של זוכנו לחיים ומחמוך לא חוזר. מי ששם לב, הסדר של הבקשות מתחיל בהתחלה במינימום. זוכרנו לחיים מלך חפץ בחיים, וכותבנו בספר החיים למענך אלוקים חיים. מבקשים את המינימום, חיים, חיים זה המקסימום, אבל מבקשים את המינימום שבחיים. משם ואילך באה בקשה, מי חמוך אב הרחמים, זוכר את צוריו לחיים ברחמים. מקודם ביקשתי רק חיים, איזה חיים? חיים יש כל מיני סוגים של חיים. יש חיים מינימליים, יש גם בני אדם שחיים, רחמנא ליצלן, הם צמחים, הם לא, גם נקראים חיים, הם לא מתים. אבל זה חיים מינימליים. אני אומר, ריבונו של עולם, יש כל מיני סוגים של חיים. אני מבקש ממך חיים ברחמים. תן לי חיים, אבל ברחמים. רחמים פירוש הדבר שאני אוכל ללכת על הרגליים, ואני אוכל לאכול לבד, ואני אוכל לשתות לבד, ואני אוכל ללמוד לבד. זה חיים ברחמים. בסוף התפילה פתאום הוא עוזר אומץ. הוא כתוב לחיים טובים כל בני בריתך. הוא כבר דורש, לא חיים ברחמים, טובים. ריבונו של עולם, אולי אני אסביר למה אני מתכוון טובים. בספר חיים, ברכה ושלום, פרנסה טובה, גזרות טובות, ישועות, נחמות, נזכר וניכתב, אנחנו, מאיפה פתאום אתה מקבל כאלה שרירים? לפני 20 דקות ביקשת רק קצת לנשום בלי בלון, פתאום יש לך בקשה, רשימה, ואם זה לא מספיק, יש אחרי זה עוד 44 אבינו מלכנו. יש לך מלא אסמנו סובה, מלא ידינו מברכותיך. מקודם ביקשת קצת אוויר, פתאום אתה מקבל אומץ. מאיפה זה בא לך האומץ הזה? התשובה פשוטה מאוד. בהתחלה אתה רק מבקש. אחרי שאתה אומר מודים אנחנו לך על חיינו המסורים בידיך ונשמותינו הפקודות לך, אדם שיודע להגיד תודה רבה ולהשתחוות לפני הקדוש ברוך הוא, עם אדם שבא בצורה הזאת וכמו מביא ביקורים, מביא ביקורים אומר אינני זז מכאן שתעשה בקשתי היום. למה? כי אתה יודע להגיד תודה רבה. אדם שיודע להודות לקדוש ברוך הוא, אדם כזה יכול לבקש. ולכן רבותינו תמיד בישיבה היו אומרים שכל אחד ואחד שמגיע 10 ימים האחרונים שלפני ראש השנה, ולכן פרשת כי תבוא היא הפרשה שבעצם מסיימת את שנת תשע"ב, או כל שנה ושנה, בגלל שעזרא הסופר תיקן להם לישראל שהוא קוראים את הקללות שבמשנה תורה קודם לראש השנה, כדי שתכלה שנה וקללותיה. בפרשה הזאת מסתיימות להם הקללות של השנה הנוכחית. כל אדם ואדם צריך לשבת עם עצמו ולא לחכות לסדר התפילה, לשבת עם עצמו שעה, שעה ויום שמח הימים האלה, ולעשות חשבון נפש. הקדוש ברוך הוא נתן לך שנה שלמה, ברוך השם, אתה חי, ברוך השם אתה נושם, ברוך השם התפרנסת, ברוך השם נחת, ברוך השם בריאות, ברוך השם פרנסה, על כל דבר ודבר לפרטי פרטים הרי אפשר להודות, אילו פלפינו מלא שירה קיים ולשנו רקע כמון הגלב, אין אנחנו מספיקים להודות. כמה בן אדם צריך להודות, ברוך השם הוא זכה, יש לו פרנסה, הוא לא מובטל, ברוך השם יש לו אישה, ברוך השם יש לו ילדים, ברוך השם יש לו נחת. כל אחד יכול לפרוט את זה לפרטי פרטים, הרי על כל רגע אנחנו צריכים כל היום להודות ולהלל. ולכן העשרה ימים האלה שנותרו לנו עד ראש השנה, ודאי שכל אחד צריך לתפוס את עצמו לאיזה דקות ביום, לאיזה דקות ספורות ביום, 10-20 דקות, לשבת להודות לקדוש ברוך הוא, לא בסדר התפילה. נשמעת כל חי להגיד בהתרגשות עצומה כמה צריכים להודות לקדוש ברוך הוא על כל שלב ושלב מהשנה האחרונה.
אנחנו רוצים בעזרת השם לעמוד היום על מצוות הביקורים בשני רעיונות נפלאים, ומהם להתחבר בסייעתא דשמיא לראש השנה. המשנה במסכת ביקורים, רש"י מביא את הדברים, הרמב"ם מביא את הדברים: יורד אדם לתוך שדהו ורואה תאנה שביקרה, אשכול שביקר, רימון שביקר, קושר עליו גמי ואומר הרי זה ביקורים. המעניין שמעטים המקומות שכתוב גמי, קושר עליו חוט, חוט השני, הפעם לא כתוב גמי. אז ראיתי באחד הספרים שהדגש הוא על גמי, כי היות וזה הביקורים הראשונים, אז זה ראשי תיבות של גדולים מעשי השם, אז זה ראשי תיבות של גמי, לכן לקחו את הביטוי הזה גמי, כי זה ראשי תיבות גדולים מעשי השם, ברוך השם יוצאים פירות חדשים של השנה החדשה, אז גדולי מעשה אלוהיכינו, ברוך השם, משבחים את הקדוש ברוך הוא במילה הזאת שנקראת גמי. אבל כל מי שקורא את המשנה הזאת שואל את עצמו מיד שאלה: יורד אדם לתוך שדה ורואה תאנה שביקרה, אשכול שביקר, רימון שביקר. ידוע לכולם שביקורים, בשונה מתרומות ומעשרות שאנחנו נוהגים להפריש מכל הפירות, עם כל זה ביקורים זה אך ורק משבעת המינים. אין ביקורים לא בתפוחים ולא באגסים ולא בחבושים, אך ורק בשבעת המינים. אם זה אך ורק בשבעת המינים, אז למה המשנה תופסת את שלושת המינים האלה? יכולה המשנה לומר: יורד אדם לסוך שדהו משבעת המינים ורואה פרי שביקר, קושר עליו גמי. למה המשנה כותבת יורד אדם לתוך שדהו, ואתה שואל איזה שדהו? גם של תפוחים, גם של אגסים, גם של אפרסקים? אבל לא, יורד אדם לתוך שדהו, מה זה? רואה את העינה שביקרה, הרימון שביקר, אשכול שביקר, קושר עליו גמי. תכתוב יורד אדם לתוך שדהו של שבעת המינים ומצא שם פרי שביקר. ואם אתה רואה שהמשנה כותבת את שלושת הדברים האלה בדווקא, נשאלת השאלה למה? למה דווקא בצורה הזו? שאלה ראשונה שנשאלת בדברי רבותינו. שאלה שנייה: באף אחד מהתרומות שאנחנו מביאים, אנחנו לא אומרים מסביב זה אמירה. אין אמירה שמופיעה בביקורים, מקרא ביקורים. עומד אדם ואומר: וענית ואמרת, אומר רש"י, שאינך כבוי טובה, וענית ואמרת לפני השם אלוקיך, ארמי עובד אבי, וירד מצרימה, ויגר שם במתי מעט, ויהי שם לגוי גדול, וירא אותנו המצרים, וניצק אל השם, ויוצאנו השם ממצרים, ויביאנו למקום הזה, ויתן לנו את הארץ הזאת, ארץ זבת חלב ודבש, ואתה הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה. את כל זה אתה יכול להגיד גם כשאתה מביא תרומות ומעשרות, אתה גם יכול להגיד אותו דבר. הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, ארמי עומד אבי, באנו לארץ, והנה הבאתי עכשיו תרומות ומעשרות. למה אתה אומר את זה רק בביקורים? למה מיקרו-ביקורים נמצא רק בביקורים? כל הווידוי הזה נמצא רק במיקרו-ביקורים. זו שאלה נוספת. שאלה שלישית: אומרת התורה שכל אחד מביאה ביקורים צריך לעלות לירושלים, והלכת אל המקום אשר יבחר השם אלוקיך לשכן שמו שם. אותו אדם שמגדל את העצים, הוא צריך להביא את הביקורים. אם אדם שלח שליח, הוא לא יכול לבוא מסיבה מסוימת, הוא שולח שליח, אותו שליח מביא את הביקורים ואינו קורא. כל הווידוי הזה, כל המקרא ביקורים שמופיע כאן, שליח לא אומר אותם, רק מביא הביקורים הוא זה שאומר. נשאלת השאלה, למה צריך אדם ללכת בעצמו ולהשבית את עצמו ממלאכה? אם אמרנו שלא הולכים יותר משתי ידות ביום, אדם גר בצפון או בדרום, צריך לעלות ירושלים, אסור לו ללכת יותר משתי ידות ביום, הוא לוקח חופש מעבודה חודש, בשביל מה זה? כל אחד ישלח שליח, יש שליח מרוכז מטעם המושב, הוא יביא את כל הביקורים של אותו מושב, הוא יביא את כל הביקורים של אותו אזור. מה העניין שכולם צריכים לעלות? כל אחד מצווה, מי שרוצה לקיים את המצווה הזאת בהידור, ולא לשלוח שליח, אלא הוא הולך ואומר את המקרא ביקורים, והלכת אל המקום, מה מונח כאן? הגאון רבי מנחם זמבה, השם ייקום דמו, אמר רעיון נפלא ביותר בשם הארי הקדוש לבאר את הדברים, והוא מבאר אותם בטוב טעם ודעת. אם אתה רואה שהמשנה בחרה שלושה מינים, יכלה המשנה גם לומר יורד אדם לתוך שדהו ורואה זית שביקר, תמר שביקר ורימון שביקר. אם אתה מחפש שלושה מינים לכתוב אותם כדי לציין שלושה, כי יש לך חזקה, שיהיה לך שלושה שיבואו חזקה, אתה יכול להתחיל מתמר, אתה יכול להתחיל מזית. אלא מה? אתה אומר בוא נלך כסדרן, ארץ, חיטה, שעורה, גפן, תאנה ורימון. אז הסדר הוא ככה, אז תתחיל, יורד אדם לתוך שדהו ורואה אשכול שביקר, ארץ חיטה וצהרה, גפן ותאנה ורימון. אומרים לא, תאנה וגפן ורימון, למה הם? תתחיל גם במינים האחרים, תזכיר את החמישה, תזכיר גם זית וגם תמר. לא, מצא המשנה שלושה דברים בלבד. למה רבנו הקדוש בשעה שכתב, כתב דווקא את המינים האלה, דווקא כתב את זה, רק את שלושת המינים האלה?
כותב רב מנחם זמבה בשם הארי הקדוש, והנה מצוות הביקורים באה לתקן את חטאם של המרגלים. המרגלים שהוציאו דיבה על הארץ ודיברו על ארץ ישראל שרה בעקבות הפירות שלהם, הם אמרו תראו את הפירות של הארץ הזאת, הפירות שלה משונים, והוציאו דיבה על הארץ כשם שפירותיה משונים, ככה אנשים שגרים בה גם כן משונים. איזה פירות הוציאו המרגלים מארץ ישראל כדי להוציא דיבה על הארץ? כתוב שהם לקחו אשכול ענבים, לקחו תאנה אחת ורימון אחד. היות הוא אומר שהמרגלים השתמשו בשלוש פירות מתוך החמישה כדי להוציא דיבת הארץ רעה, לא הביאו אותם לא זית ולא תמר, אלא הביאו אותם רק חיטה, הביאו אותם רק אשכול ענבים אחד ותאנה ורימון, אלה היו שלושת המינים. היות הוא בשלושת המינים האלה הם השתמשו כדי להוציא דיבה על הארץ, אומרים לנו חז"ל, לכן המשנה אומרת יורד אדם לתוך שדהו ורואה תאנה שביקרה, אשכול שביקר, רימון שביקר, דווקא שלושת המינים האלה מציינים, כי בשלושת המינים האלה השתמשו המרגלים כדי להוציא דיבת הארץ רע. יוצא מכאן יסוד נפלא ביותר. שלושת המינים האלה שהביאו אותם, כולנו יודעים שאת האשכול ענבים נשאו שמונה אנשים. שמונה אנשים סחבו את האשכול ענבים. לפי החשבון של הגמרא במסכת סוטה, האשכול ענבים הזה שקל 8 טון 160 קילו. כך שקל האשכול ענבים הזה. נו, הגמרא שם עושה חשבון, כל אחד לוקח 40 סאה, ו-40 סאה זה 340 קילו, ואם מעמיסים לו את זה, הגמרא עושה שם חשבון שלם. הגמרא מגיעה למסקנה שהמשקל שזה היה 8 טון 160 קילו. כתוב בחז"ל במדרש שמהאשכול ענבים הזה יכלו עם ישראל לשתות יין בקידוש ובהבדלה ובכל החגים ובכל המועדים, ולהביא נסכים בכל ה-38 שנים במדבר, הכל היה מאשכול ענבים הזה. נו, תארו לעצמכם, תצרוכת של כל עם ישראל ב-38 שנים היה מאשכול ענבים הזה. באים שמונה מרגלים, סוחבים כזה מן אשכול ענבים על הכתף, ואומרים, תשארו, זו ארץ ישראל וזה פריה. אחד סוחב רימון ואחד סוחב תאנה. אחד, תאנה שלנו, אנחנו נשים בתוך הכיס תאנה אחת. אם זה אחד, אשכול ענבים אנחנו מגחים לכיס בכיס השני. אם אחד צריך לסחוב רימון והשני סוחב תאנה, תארו לעצמכם בפרופורציה שהאשכול ענבים הזה, תארו לעצמכם מה היה הרימון ומה היה התאנה. אם אנחנו רוצים לדעת מה היה הרימון, צריכים לקרוא מה שכתוב בהדר זקנים. בהדר זקנים לבעלי התוספות כתוב שהמרגלים חיפשו איפה לישון בלילה. חיפשו איפה לישון. נו, איפה יושנים בלילה? ביתו של אחת מהענקים שהייתה בארץ ישראל, החמן ששי ותלמי, אכלה באותו יום, אכלה רימון. הייתה בשדה של הרימונים, הורידה רימון מהעץ ואכלה רימון. חצי רימון היא גמרה לאכול אותו כנראה, ושמה אותו בתוך השדה. אומר המדרש, אני אקריא לכם בפנים, ביתו של ענק נכנסה לפרדס ואכלה רימון והשליחה קליפתו. נו, יכול להיות שאם זה היום היה מקטן מקבלת קנס, אבל בכל אופן היא השליחה את הקליפה של הרימון. והיו המרגלים מתחבים, כיוון שראו את אותה קליפה, היו סבורים שהיא מערה. קליפה, בונגולו, אם זה כזה מין דבר, כנראה מערה. נזחלו בתוך הקליפה של הרימון, והלכו לישון בתוך הרימון, בן פורת יוסף. 12 איש נכנסו בתוך קליפה של רימון אחד. היא, בת הענק הזה, שאכלה את הרימון, אמרה, אלכה והשליחה את הקליפה, צריך להרים את הקליפה שזרקתי, שלא יראה אבי שזרקתי את הקליפה. נכנסה והשליחה אותה מחוץ לפרדס. תופסת את החצי רימון הזה ששם ישנו המרגלים, מרימה וזורקת. נו, אלה ה-12 מרגלים נפלו מהרימון, נפלו מתוך הרימון החוצה. אמרו זה לזה, תראה את גבורתה, היא סבורה שאנחנו חגבים. אם נפלו 12 אנשים מתוך קליפה של רימון, ראית? חצי יום שמתי רימון, כבר יש ג'וקים בתוכו. היו בטוחים שזה ג'וקים. זה מה שהם אמרו, ונהי בעינינו כחגבים. היו בטוחים שהם ג'וקים בתוכו. אז אשכול ענבים אחד, שמונה אנשים. חצי רימון, 12 נכנסים בתוכו לישון. אז בטח אחד סוחב רימון והשני תאנה. מה רצו המרגלים? אמרו המרגלים, כשם שפירותיה משונים, ככה בני האדם בתוכה משונים. איך נראה אשכול ענבים? 100 גרם אתה לוקח, 200 גרם אתה לוקח אשכול ענבים ואוכל את זה. תארו לעצמכם, שם אשכול ענבים זה 8 טון, את זה אוכל בן אדם אחד אחרי ארוחת צהריים לקינוח סעודה. אם זה אשכול ענבים אחד, אחד אוכל, תארו לעצמכם איזה בני אדם אלה.
אם אלה הגודל של בני האדם, ענקים, הבאנו לכם שתראו להקראת מה אתם נכנסים. אם אלה בני האדם שנמצאים שם וזה מה שהם אוכלים, איך יכול להיות שנוכל להיכנס לשם? מה הם הגיעו למסקנה? אומרים חז"ל, הם הגיעו למסקנה, רחמון אליסדן, שאפילו הקדוש ברוך הוא לא יכול לנצח אותם. אומרת הגמרא, זה מה שהם אמרו, כי חזק הוא ממנו. אומרים חז"ל, מה זה כי חזק הוא ממנו? כביכול, אותם ענקים יותר חזקים מהקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא לא יכול להילחם עם אותם ענקים. מה? שלושת אלפים טון? מה אתה שואל? 8,000 טון? למה לא? למה לא? מבחינת המספרים זה אותו דבר, זה 40 שעה, זה אותו דבר, מה השתנה? למה? למה אתה חושב שזה אחרת? זה המון, נכון? אה? לסחוב? 8 אנשים סחבו. חז"ל עושים חשבון שכל בן אדם באותו דור יכל לסחוב 340 קילו. 340 קילו. חז"ל אומרים, זה בן אדם סחב לבד. אם העמיסו עליו, אומרת הגמרא, אדם יכול לסחוב פי שלושה. הגמרא שם במסכת סוטה עושה חשבון שלם. אז הגיעו לחשבון שזה שוקל 8 טון. טוב, בכל אופן, ישתמשו באותם כלים, באותם פירות, למה הם ישתמשו? הם ישתמשו כדי להוציא דיבה על ארץ ישראל. אז מה הם אמרו? אפילו בעל הבית לא יכול להוציא כלה משם. גם הקדוש ברוך הוא לא יכול להכניס את עם ישראל לארץ ישראל בגלל אותם ענקים. אם ככה, אומר הגאון רב מנחם זמבה, היות והמרגלים השתמשו בשלושת הפירות האלה כדי להוציא דיבה על הארץ, מה עשה הקדוש ברוך הוא? נתן מצוות ביקורים. מצוות ביקורים אתם תביאו בארץ ישראל, אדרבה, להראות את הפירות שלה ואת שבח את ארץ ישראל. ואם ככה, אומרת המשנה, שלושה מינים, אומרת המשנה, יורד אדם לתוך שדהו ורואה תאנה שביקרה, אשכול שביקר, רימון שביקר, למה כתבו את שלושת אלה ולא כתבו לא תמר ולא זית? הסיבה פשוטה מאוד, כי רק בשלושת המינים האלה לקחו המרגלים את הפירות האלה כדי להוציא דיבת הארץ רעה, ולכן המשנה מציינת דווקא את שלושת המינים האלה שבהם אתה מתקן את מה שהמרגלים הוציאו דיבה על הארץ. אלה הדברים שאומר הגאון רב מנחם זמבה. ראיתי רעיון נפלא בשם הגאון רב מיכל זילבר. הוא מוסיף על הדברים האלה של הארי הקדוש תוספת נפלאה. הוא מסביר למה דווקא במצוות ביקורים יש מצווה של מיקרו ביקורים, שבן אדם אומר, ארמי עובד אבי וירד מצרימה, והקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים והכניסנו לארץ ישראל, ועכשיו הבאתי את פרי אדמה. אומר, זה בדיוק מה שכתוב כאן. היות והמרגלים אמרו שאין אפשרות שהקדוש ברוך הוא יכניס את עם ישראל לארץ ישראל, למה? עם כאלה ענקים איך אפשר להיכנס לארץ ישראל? הם השתמשו בפירות כדי להוציא דיבת הארץ רעה, כדי להוכיח שהקדוש ברוך הוא לא יכול להכניס את עם ישראל לארץ ישראל. היות והם השתמשו בזה שהקדוש ברוך הוא לא יכול להכניס את עם ישראל לארץ ישראל, אומר הקדוש ברוך הוא, הוצאת אותנו ממצרים, ומה עשית ויביאנו אל המקום הזה? הנה הקדוש ברוך הוא כן הכניס אותנו. המרגלים רצו להשתמש בפירות של ארץ ישראל כדי להוציא דיבה על הארץ? אומרים המרגלים, לא, לא שיש דיבה, אדרבה. אומר עם ישראל, הנה, הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, מפרעה, והוציא אותנו מהענקים והכניס אותנו לארץ ישראל. המרגלים הלכו 40 יום כדי להוציא דיבה על הארץ, אז מה אנחנו מתקנים את זה? אנחנו מתקנים את זה שכל יהודי שיש לו ביקורים, והלכת אל המקום אשר יבחר השם אלוקיך לשכן שמו שם, אתה תלך ברגל. המרגלים הלכו ברגל 40 יום כדי להוציא דיבה על הארץ, אתה תלך כל יום שתי ידות, תלך לאט לאט לירושלים, תספר את שבחה לארץ ישראל, אתה תשיר כל הדרך עומדות ורגלינו, תשיר את כל השירים שכתוב במשנה שצריך לשיר. למה? המרגלים השתמשו בפירות כדי להוציא את דיבת הארץ רעה, אדרבה ואדרבה, אנחנו לא עולים את הפירות לירושלים, הולכים לאט לאט, הכל כדי לספר שבחה של ארץ ישראל. זה ביורו הנפלא של הגאון רב מנחם זמבה בשם הארי הקדוש. אנחנו רוצים ללכת לנדבך נוסף, והנדבך הנוסף הזה, ואם מישהו ישאל שאלה, וראיתי כבר שמאירים את זה, אם אתה אומר שהסדר שכתוב במשנה זה שלושת המינים, יורד אדם לתוך שדה ורואה תאנה שביקרה, אשכול שביקר, רימון שביקר, על פי הסדר של המרגלים זה לא הסדר ככה. הם קודם כל לקחו אשכול ענבים אחד, ומן הרימונים ומן התאנים, זה הסדר שכתוב בתורה. אז למה לא כתוב יורד אדם לתוך שדה ורואה אשכול שביקר? אם הסדר הוא על פי המרגלים, אז כך צריך להיות הסדר.
אז ראיתי בפרדס יוסף שאומר על זה תשובה נפלאה. המרגלים באמת לקחו אשכול ענבים אחד ומן הרימונים ומן התאנים. אבל עם ישראל בפרשס חוקס, עם ישראל התלונן על האוכל שהקדוש ברוך הוא נותן להם, ועל זה שהקדוש ברוך הוא הביא אותם למדבר והם לא יכולים לאכול שם אוכל רגיל. אומרת התורה בפרשת חוקת, למה העליתונו ממצרים להביא אותנו למקום הרע הזה, לא מקום זרע ותאנה וגפן ורימון ומים אין לשתות. עם ישראל התלונן על הקדוש ברוך הוא שהביא אותם למדבר במקום שאין לא תאנה ולא גפן ולא רימון. היות והם התלוננו בסדר הזה, לכן המשנה גם מציינת את הסדר הזה של תאנה וגפן ורימון. אנחנו רוצים בעזרת השם ללכת לביאור נוסף, וכדי להבין את הביאור הנוסף צריכים להקשות כמה שאלות נוספות על דברי המשנה. הדברים נמצאים בספר מאור ושמש על התורה בפרשת ביכורים. למי שיש זמן כדאי לקרוא את הדברים בפנים, דברים נפלאים ביותר שכותל בעל המאור ושמש על מצוות הביכורים. ואנחנו רוצים קצת להקריא מדבריו, למרות שזה ארוך מאוד, ממש קטע קצר מתוך דבריו. השאלה הראשונה שנשאלת, יורד אדם לתוך שדהו. מה זה אדם לתוך שדהו? בכל מקום שכתוב בחז"ל המילה אדם, או שכתוב בתורה אדם, מיד חז"ל שואלים למה כתוב אדם. אדם כי ימות באוהל, אדם כי יקריב מכם קורבן. מיד שואלים חז"ל למה אדם. אומרים חז"ל, למה כתוב אדם כי יקריב? מה אדם הראשון לא יקריב מן הגזל, אף אתם לא תקריבו מן הגזל. יוצא שבדרך כלל אין דבר כזה שכתוב אדם, אתה מיד צריך לברר את הסיבה למה כתוב אדם. יורד אדם לתוך שדהו ורואה תאנה שביקרה, רימון שביקר, אשכול שביקר, רימון שביקר. שואל הספר מאור ושמש, למה הוא מתחיל בתאנה? לכל הדעות, תאנה לא הראשון, ארץ חיטה ושורה, גפן ותאנה ורימון. אז למה הוא מתחיל בתאנה? אומר המאור ושמש תשובה נפלאה ביותר, והוא מרחיב בזה מאוד. אני אומר ממש בקיצור את הדברים שלו. אומר המאור ושמש, מצוות הביכורים נועדה לתקן את חטא אדם הראשון. החטא של אדם הראשון, אדם ירד לתוך השדה של הקדוש ברוך הוא בגן עדן, ואכל שם מן העץ הדעת. ומה היה עץ הדעת? אומרת הגמרא במסכת סנהדרין בדף עין, שלוש דעות מה היה עץ הדעת. דעה אחת אומרת תאנה היה, דעה שנייה אומרת גפן היה, דעה שלישית אומרת חיטה היה. זאת אומרת שהמשנה מדברת על יורד אדם לתוך שדהו, הדגש ביורד אדם לתוך שדהו, הדגש הוא על מה שאדם הראשון ירד לשדה של הקדוש ברוך הוא ונכנס לגן עדן לאכול מהעץ שהקדוש ברוך הוא לא התיר לאכול. ומה העץ היה העץ שהקדוש ברוך הוא לא התיר לאכול? זה היה תאנה, על פי מה שכתוב במשנה. יורד אדם לתוך שדהו ורואה תאנה שביקרה. כל מצוות הביכורים נועדה לכפר על מה שהאדם הראשון אכל מהעץ שהקדוש ברוך הוא אמר לו לא לאכול. והגמרא הרי אומרת שיש שלוש דעות מה זה היה. הדעה הראשונה שהגמרא מביאה, תאנה היה. ואומר שם רש"י, ואומר תוספות, שנראה יותר, שזה היה תאנה, כך נראה יותר מכל הדעות כולם. למה? כי מיד אחרי זה כתוב, והתפרו להם עלי תאנה. מה זה והתפרו להם עלי תאנה? למה תפרו דווקא עלי תאנה? אומר תוספות במקום, והתפרו עלי תאנה משל למלך שבנו קלקל עם אחת משפחותיו. משל למלך שהבן שלו רחמנא ליצלן חטא עם אחד השפחות במלכות, כיוון ששמע המלך טרדו והוציאו חוץ לפלטין. המלך הזה הוציא אותו חוץ לפלטרין, והיה מחזר על הפתחים של שפחותיו ולא היו מקבלים אותו. הבן של המלך הסתובב וביקש שכל אחד יפתח לו את הדלת. אף אחד לא פתח לו את הדלת, אלא אותה אחת שקלקלה עמו, היא פתחה את דלתיה וקיבלתו. כך אומר תוספות, בשעה שאכל אדם הראשון מפרי העץ והוציאו מחוץ לגן עדן, היה מחזר על כל האילנות, ואף אחד לא רצה לתת לו עלים. ומה היו אומרים לו? אמר הברכיה, גנבה דגנב דעתי דבורי. הוא גנב את הדעת של הקדוש ברוך הוא. היינו דכתיב, אל תביאיני רגל גאווה, רגל שנתגעתה על בוראו, ויד רשעים אל תנידני, לא תסיב מיני עלי. אף אחד מהם לא רצה לתת לו עלי להוריד. ועל התאנה שאכל ממנה, היא פתחה לו את הדלת ונתנה לו. אם כתוב, והתפרו להם עלי תאנה, בגלל שהחטא של אדם הראשון היה על ידי תאנה. אם ככה אומר המאור והשמש, יורד אדם לתוך שדהו, מי זה אדם? הכוונה לאדם הראשון, ומתקן את מה שהוא אכל, אז תאנה. הוא מביא עכשיו את הביכורים, ובאמצעות הביכורים הוא מתקן את מה שאדם הראשון אכל מעץ הדת. אלה דבריו של המאור ושמש. מי שירצה, המאור ושמש מעריך מאוד לבאר באמת ברעיון נפלא ביותר. אני רק אקרא קטע קטן מתוך דבריו. הוא כותב שמה, וכל דבר אשר תתאווה נפשו. הרי כל העניין הזה של מצוות הביכורים נועד לבלום את האדם. הוא קושר עליו גמי ולא אוכל את הפרי הזה, הוא שומר על הפרי ולא נוגע בו. וכל העניין הזה, היות וחטא אדם הראשון התחיל מתאווה הוא לעיניים,
האדם נתעבה לאכול מהעץ הזאת, מהעץ הזה, לכן בא התיקון של זה. מה התיקון? וכל דבר אשר תתאווה נפשו, אפילו דבר המותר, ראוי ונכון שיחיקנו כדי לשבר תאוותו, ולא יאכלנו בעת תאוותו. ועל ידי זה הוא מפריד מעצמו חלאת זוהמת הנחש, ומתקן חטא אדם הראשון, וזה טעם מצוות הבאת הביקורים. למה? כי מטבע האדם מצד חומריותו ונפשו הבהמית, בעת שיראה ביקורה בטרם קיץ, באהבת נפשו וחמדתו וגודל תאוותו, בעודו בכפו יבלענה. אם אדם רואה את הפרי הראשון, הוא כל כך חמד לפרי הראשון לאכול אותו, הוא מחכה כל כך הרבה זמן שיבוא כבר פירות, הפרי הראשון הוא כל כך תאב לאכול אותו, חשש הקדוש ברוך הוא פן בבואם אל ארץ חמדה, וגפן ותאנה ורימון, דברים שנפשו של האדם מחמדתן, יימשכו חס וחלילה אחרי תאוותם, ויחזור הדבר לקלקולו. על כן גזר עומר שיחסמו תאוותם, ותאנה וגפן ורימון, המתבקרים תחילה, ימשוך ידיו מהם, ובתקבורת יקור תאוות התאווה, אשר מטבע האדם, שבדבר המתבקר, וזה ימים אשר לא נמצא הפרי ההוא, הוא חומד לה מאוד, ואז מצווה מפי הגבורה שימשול ברוחו ועל כביר תאוותו ויכניע יצרו לשמור הפרי ההוא לשם יתברך ולהעלותם למקום אשר בחר אל הכהן משרת דר מעון היודע להעלות הניצוצות הקדושים. עד כאן בקיצור הדברים של המאור בשמש משרצי יין שם בפנים, באריכות גדולה מאוד להסביר כמה וכמה יסודות בהתגברות האדם על התאוות שלו. אנחנו רוצים לקחת מה? מי? זה המדרש אומר, המדרש אומר, אבל הגמרא לא מביאה את זה. אבל המשנה הגמרא לא מביאה את זה. הגמרא מביאה רק תאנה וגפן וחיטה. זה הגמרא מביאה. המדרש מביא גם את רוב. וזה ראשי תיבות, אל תביאני רגל גאווה. זה המדרש מביא, אבל הגמרא לא מביאה. היסוד הזה שכותב לנו המאור בשמש, מופיע כבר בדברי מדרש בפרשת שמיני, בתנחום הפרשת שמיני, ומופיע גם בויקרא בפרשה חפי. אמר רבי יהודה בן פתיה, מי יגלה אפר מעיניך אדם הראשון, שאתה לא עמדת בניסיונך אפילו שעה אחת, ובניך משמרים את כל המצוות שנתנו להם ועומדים בהם. עומד אדם אחד, עומד ונוטע ומעדר ומזמר, טורח ומשקה, ורואה פירות נטיותיו מבקרות, וקופץ ידו ואינו תואם. אדם טורח כל כך הרבה שנים, שלוש שנים הוא טורח, הוא זורע, הוא נוטע, עובד בשדה, כבר שלוש שנים הוא עובד, לא נוגע בפירות. לקיים מה שנאמר, שלוש שנים יהיה לכם הרעלים, כתוב בתורה שלוש שנות אורלה, הוא לא נוגע בעץ. והאדם הראשון נאמר לו, מזה תאכל ומזה לא תאכל. קדוש ברוך הוא אמר לו, מכל עץ הגן אתה יכול לאכול, מהעץ הזה אל תאכל. ולא יכול לעמוד בציוויו אפילו שעה אחת. יוצא שהאדם הראשון לא יכל לעמוד שעה אחת, ועם ישראל עומד בניסיון של לאכול פרי ראשון מעץ ראשון רק אחרי ארבע שנים. שלוש שנות עורלה, שנה רביעית נטע רווי, ורק בשנה החמישית את הביקורים הוא לא אוכל, ורק אחרי הפרשת תרומות ומעשרות אז הוא אוכל. אומרים חז"ל, זה התיקון לחטא אדם הראשון. ראיתי פעם באחד הספרים שאומר, לכן מחכים שלוש שנות עורלה והשנה הרביעית נטע רווי, ורק בשנה החמישית אפשר לאכול. למה? הוא עושה חשבון מאוד יפה, אני לא זוכר באיזה ספר ראיתי את זה, אבל ראיתי את זה פעם באחד הספרים. הוא אומר דבר נפלא. אם כתוב שאדם הראשון אכל, בשעה שביעית נפח בו נשמה, בשעה שמינית הכניסו לגן עדן, בתשיעית ציווה עליו לא לאכול מעץ הדעת, בעשירית צרח, באחד עשר נידון, בשנים עשר יצא בדימוס. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא ציווה עליו לא לאכול מעץ הדעת. מתי זה היה? שביעית נפח בו נשמה, שמינית הכניסו לגן עדן, שיעית ציווה עליו לא לאכול מעץ הדעת, בעשירית צרח, באחד עשר נידון, בשנים עשר יצא בחנינה. בשעה השלוש עשרה כבר היה כניסת שבת, בשעה השלוש עשרה. אם הוא היה מחכה, כותב בחז"ל, אם הוא היה מחכה עד שבת, בשבת היה הקדוש ברוך הוא נותן לו לאכול מעץ הדעת. יוצא שכמה שעות היה לו להמתין. אם היה מחכה ארבע שעות, לא היה חוטא בעשירית, עשר, אחד עשרה, שתים עשרה, שלוש עשרה הכניסת שבת, בשעה ארבע עשרה הוא כבר היה מקבל לאכול, כי זה כבר היה שבת. לכן ייתנו לנו שלוש שנות עורלה, ושנה רביעית נטע רווי, ובשנה החמישית אפשר לאכול. אם אדם הראשון היה מחכה, אז אנחנו היינו יכולים לאכול מיד. היות ואדם הראשון לא חיכה את הארבע וחצי שעות, עד מתי שיוכל לאכול מעץ הדעת, ניתנו לנו שלוש שנות עורלה, אחד נטע רווי, ואז יכולים לאכול מן הפירות האלה. כך כתוב בדברי רבותינו, היסוד הנפלא של מצוות העורלה. על פי זה נוכל בעזרת השם לקרוא מדרש נוסף. אומר המדרש רבה פרשה י"ח עוד ו', אמר רבי אלעזר, שלושה הם שלא המתינו בשלוותם שש שעות,
שלושה אנשים לא המתינו בשלווה שלהם שש שעות, ואלו הם אדם, ישראל וסיסרא. על אדם וישראל אני מבין מה קוראים, אבל לא מבין כל כך מה המדרש רוצה מסיסרא, אלא אם כן רק רוצים ללמוד את המושג המושאל. אומר המדרש, אדם הראשון, הקדוש ברוך הוא אומר לו לא לאכול מעץ הדעת, שש שעות הוא לא יכל לחכות, ואם היה מחכה שש שעות יכל מיד לאכול את זה, כמו שאומר הארי הקדוש. אלא מה? מיד אכל, שנאמר ולא יתבוששו. הם לא חיכו שש שעות כדי שיוכלו לאכול. ישראל, אומר להם משה רבינו, אני חוזר בתאריך, אמר אהרון, בואו נחכה עד מחר. חשב משה רבינו אהרון למשוך את זה עד מחר. אם הם היו מחכים עוד כמה שעות, משה רבינו היה מגיע. כמה זמן הם חיכו? ראו שבא שש שעות והוא לא בא, עשו את העגל, שנאמר ויהי כי בושש משה לרדת מן ההר. בושש משה לרדת מן ההר, מה זה בושש? בא שש, חיכו מקסימום שש שעות, שש שעות ואחרי זה עשו את העגל. על סיסרא כתוב אותו דבר, מדוע בושש סיסרא לבוא, מדוע יחרו פעמי מרכבותיו. אז חז"ל לוקחים את הבושש של סיסרא ובושש משה לרדת ולא התבוששו של אדם הראשון, ועושים מכולם חיבור של שש שעות. יוצא שהאדם הראשון האכילה אותו חווה את הפירות מעץ הדעת, אם הייתה מחכה עד שבת היה לאכול, אם עם ישראל היה מחכה כמה שעות משה רבינו היה בא, ועם ישראל לא יכל להמתין שש שעות, וגם האדם הראשון לא המתין. אומר הארי הקדוש דבר נפלא, היות והאישה היא זאת שהאכילה את האדם הראשון ולא אמרה לו להמתין, אז מה היא קיבלה עונש? אומרת התורה, הרבה הרבה את צבונך והריונך. אומרים חז"ל בגמרא במסכת עירובין, זה דם נידה, הצער שיש לאישה זה דם נידה. אומר הארי הקדוש, היות והיא לא המתינה שש שעות, עכשיו היא צריכה להמתין לטהרתה 12 ימים. היא לא המתינה, אז עכשיו היא צריכה להמתין לטהרתה 12 ימים. עם ישראל, אמר הקדוש ברוך הוא, סליחה, משה רבינו עלה ואמר להם אני חוזר באותו יום, הם טעו בחשבון, אמר אהרון תחכו, חיכו שש שעות, חיכו שש שעות ועשו את העגל. אם לא היו עושים את העגל, הם מחכים, מה היה קורה? אומר הארי הקדוש, היה משה רבינו מגיע, וכשמשה רבינו היה מגיע הוא היה נכנס לארץ ישראל, לא היה חטא העגל, משה רבינו היה מביא את הלוחות הראשונות, הלוחות הראשונות האלה היו חירות ממלאך המוות, היה חירות מכל הצרות, היה בתוך העניין הזה של הלוחות הראשונות. אם כך היה משה רבינו נכנס לארץ ישראל, משה רבינו בונה את בית הבחירה, והיינו מגיעים כבר לתיקון השלם. היות ועם ישראל לא יכל להתמהמה שש שעות, אומר הארי הקדוש, לכן אתה אומר בכל יום אני מאמין באמונה שלמה, ואף על פי שהתמהמה אחכה לו בכל יום שיבוא. אם היינו מתמהמהים אז ולא עושים את העגל, לא היינו צריכים היום להתמהמה לבואו של משיח, כי היינו מזמן מזמן נמצאים באמצע העניין של משיח צדקנו, כבר היינו בתוך 3,000 שנה כבר בתיקון השלם. אלה הדברים של הארי הקדוש. רבותיי, עם אלה פני הדברים, בואו נתחבר בסייעתא דשמיא לראש השנה. בחז"ל, במדרש דברים רבה, פרשה ד' אות ה', שמים חז"ל דגש על ההוון של האכילה מעץ הדעת שהיה בראש השנה אל נקודת השמיעה של האדם הראשון. אומרת התורה, ולאדם אמר, כי שמעת לכל אשתך ותאכל מן העץ אשר ציוותיך לאמור לא תאכל ממנו, ארורה האדמה בעבורך ויצבון תאכלנה כל ימי חייך. אומרים חז"ל, אומר הקדוש ברוך הוא, שמעו לי שאין אדם שומע לי ומפסיד. רבונו נאמרי, אתה מוצא יש שומע לאשתו ומפסיד, ויש שומע לאשתו ומשתכר. יש אנשים ששומעים בקול האישה שלהם ומפסידים, ויש אנשים ששומעים בקול האישה שלהם ומרוויחים. מי שמע ומי הפסיד ומי הרוויח? אומר המדרש, אדם הראשון שמע בקול אשתו והפסיד, מניין שנאמר ולאדם אמר כי שמעת לקול אשתך. אמר רב יצחק, משל למה הדבר דומה? למלך שאמר לעבדו, אל תטעום דבר עד שיבוא מן המרחץ. היה שולחן ערוך בכל מיני מתיקה, והמלך אומר לעבד שלו, אני מזהיר אותך, אל תיגע בכל כל הדברים שנמצאים על השולחן. אמרה לו אשתו, תטעם מהמאכלים, בוא נדע אם צריך להוציא בתוכו מלח או מוריאס. בא המלך ומצאו מלקלק בשפתיו. המלך חוזר, מוצא את העבד שלו מנקה את הלכלוך מהשפתיים שלו. אמר לו המלך, לא אמרתי לך לא לאכול? למה אכלת? אמר לו, מורי, שפחתך נתנה לי, מה אתה רוצה ממני? השפחה שלך היא נתנה לי. אמר לו המלך, ולשפחתי שמעת יותר ממני? לשפחה שלי אתה שומע יותר ממה שאני אומר לך?
כך אומר הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. מה עשתה חווה? האכילתו. אמר רבבין, לא ביקשה אלא לבכות ולילל עליו בקולה. היא אפילו לא אמרה לו לאכול. היא לא אמרה, רק התחילה לילל. יללה בקולה. הראיה, מאיפה לומדים את זה? שאמר הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, כי שמעת לכל אשתך. לדברי אשתך לא כתיב כאן, אלא לכל אשתך, מכאן שייללה לאדם הראשון. היא עשתה יללה. למה אני מביא את זה? כי תכף אנחנו נראה איפה זה יהיה לנו נפקא מינה. אמר הקדוש ברוך הוא, המן העץ אשר ציוויתיך לבלתי אכול מנו אכלת? אמר לו, מורי, הרי שפחתך נתנה לי מן העץ ואוכל. אמר לו, לחווה שמעת יותר ממני? מיד נטרד מגן עדן, שנאמר, ויגרש את האדם, וישכון מקדם לגן עדן, את הקרובים ואת להב החרב המתהפכת, לשמור על דרך עץ החיים. הרי אומר המדרש, ששמע אדם הראשון לאשתו והפסיד. ויש ששמע לאשתו ונסתכר, יש מי ששמע לאשתו והרוויח. מי הרוויח? זה אברהם אבינו, שנאמר, ותאמר שרי לאברהם, הנה הצרני השם מלדת, בוא נא אל שפחתי, אולי ייבנה ממנה. וישמע אברהם לכל שרי. הוא התחתן עם הגר, ועד איזה שהוא התחתן עם הגר, אז הפסולת שהייתה באברהם אבינו נכנסה בישמעאל, והבן השני שנולד לאברהם אבינו כבר היה זך מן הפסולת, זה כבר היה יצחק אבינו. שמע לכל אשתו ונסתכר. ממשיך המדרש, אומר רב שמואל בר נחמן, משל למה הדבר דומה? למי שנולד לו בן, ראה אותו אסטרולוג אחד ואמר, זה הנער עשוי להיות ארכיליסטים, צריך אביו להשליחו. הראה אותו אחד מומחה בכוכבים ואמר, הילד הזה עוד יום אחד יהיה ארכיליסטים, רוב רב של העבריינים, בוא תהרוג אותו כשהוא עוד קטן. שמע אביו ואמר, לבני אני משליך? אני אזרוק את הבן שלי? שמע אביו של אותו אסטרולוג, האבא שלו, זה כבר דור שני, האבא שלו כבר היה אסטרולוג, אמר לו לאבא של הילד, שמע, הבן שלי הפעם לא מזייף, אם הבן שלי אמר לך הילד הזה יהיה ארכיליסטים, תהרוג אותו כשהוא עוד קטן. אומר המדרש כך, ראתה שרה אמנו את ישמעאל יוצא לתרבות רעה, והייתה אומרת לאברהם, גרש האמה הזאת ואת בנה, והרה לו, היה לאברהם רע, למה הוא צריך לגרש אותו? נגלה אליו הקדוש ברוך הוא ואמר לו, אל ירה בעיניך על הנער ועל המתך, כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה, שמע בקולה ונסתכר, שנקרא זרעו לשמו של יצחק, שנאמר כי ביצחק יקרא לך זרע. אומר הקדוש ברוך הוא, ומה מי ששמע לאשתו עשה שכר? מי ששומע לי על אחת כמה וכמה. ושלמה המלך בא ומפרש, ושומע לי ישכון בטח ושענן מפחד רע. אומר המדרש, בוא ותראה, אברהם אבינו תיקן את מה שעשה האדם הראשון. האדם הראשון שמע בקול אשתו והפסיד, אברהם אבינו שמע בקול אשתו ונסתכר. כותב הזוהר הקדוש שאברהם אבינו תיקן את כל מה שעשה האדם הראשון. אדרבה, שם אברהם אדם הראשון שמע בקול אשתו והפסיד, כאן אברהם אבינו שמע בקול אשתו והרוויח, כי זה מהווה את התיקון למה שעשה האדם הראשון. ידוע לכולם מה שכתב הזוהר הקדוש, ראיתי זה פעם בספטי כהן, הוא מביא אותו בפרשת ויצא, כתוב ששלושת האבות תיקנו את שלושת החטאים של אדם הראשון. כתוב בחז"ל שאדם הראשון חטא בגובה של החטא שלו, מחשיבים לו את זה כעבירות גבוהות מאוד, למרות שהוא רק אכל מעץ הדעת, אבל חז"ל מחשיבים לו את זה כחטא בעבודה זרה, כחטא בגילוי עריות וחטא בשפיכות דמים. למה? עבודה זרה, כי אם אתה האמנת למה שאמר הנחש, כי מן העץ הזה אכל וברא עולמות, אז אתה מאמין שהעץ הזה היה פה קודם, אז זה כבר עבודה זרה. אם אתה מאמין הדבר הזה, שמן העץ הזה אכל וברא עולמות, זה ניצנים של עבודה זרה. אומרת הגמורה, עוד מרישן מין היה, כך אומרת הגמורה במסכת סנהדרין. האדם הראשון, בגלל שהוא הלך לישון, בא הנחש על חווה. אז אם אלה יש כאן ניצנים של העניין של גילוי עריות. שפיכוס דומים בעקבות המעשה הזה, נגזר על כל העולם מוות. אז יש כאן גם אבוי דסורי, גם גילוי הרס וגם שפיכוס דומים. איפה זה בא לידי תיקון? רבותינו, התיקון בא על ידי שלושת האבות. אברהם אבינו מסר את עצמו לכבשן האש, תיקן את אבוי דסורי. יצחק אבינו נעקד על גבי המזבח, תיקן את השפיכוס דומים. יעקב אבינו היה כוחי וראשית עוני, תיקן את העניין של גילוי עריות, וככה תיקנו כולם את כל שלושת החטאים של אדם הראשון. כותב הארי הקדוש באחד המקומות, היות ובגלל אדם הראשון נגזר מוות לעולם, והמוות הזה בא, והתוצאה הייתה שכביכול בגללו כל האנשים ידעים מוקדם, אז כביכול הוא הרג נפש בשגגה. היות והוא הרג נפש בשגגה, וגם האבות תיקנו אותו, כותב הארי הקדוש, לכן כולם קבורים בחברון. למה הם לא קבורים בירושלים? אומר הארי הקדוש, כי הגמרא במסכת
מכות כותבת שאחד מערי המקלט שהיה בארץ ישראל היה חברון, היא עיר מקלט. היות בעיר מקלט כתוב שמי שרצח נפש בשגגה נקבר גם בעיר מקלט, לכן האבות הקדושים קבורים ביחד עם אדם הראשון בעיר מקלט. ברגע שיעקב אבינו השלים את התיקון של אדם הראשון, אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא, שופרי דה יעקב מי שופרי דה אדם הראשון. למה? כי הוא הגיע לתיקון של אדם הראשון, לכן הוא קיבל את היופי של יעקב אבינו. יוצא שהחטא שעליו מדברים רבותינו, החטא המרכזי של אדם הראשון, למה שמעת בקול אשתך? למה הבאתי את כל היסוד הזה? בגלל שמצאתי דבר נפלא בספר ברכס אברהם, שמביא ספר שנקרא ישועות מלכו. השבר ישועות מלכו הוא של הרב מקוטנה, יש לו שוט ובסוף השוט יש לו ליקוטים. ראיתי אותו רעיון, ראיתי בספר נתיבות יצחק, גם הוא מביא בשם שפר ישועות מלכו. אני רוצה להקריא ברשותכם ארבע שורות. והנה, אדם הראשון נידון בראש השנה. על מה? בגלל שהוא שמע לכל אשתו. אומרים חז"ל, מה שהקראנו מקודם, שהאישה אפילו לא דיברה איתו. אלא מה אמרה האישה? היא רק היללה בפניו, היא לא דיברה. אלא מה עשתה? היא רק היללה בקולה. ואדם ראה שהיא מייללת, אז הוא אכל מעץ הדעת. אומר בעל ישועות מלכו. והנה אמר לה הקדוש ברוך הוא, אתה אכלת בראש השנה מעץ הדעת, אתה חטאת ביום הזה, לכן אני דן אותך ביום הזה, וזה יהיה סימן לבניך. כשם שחטאת לפניי ביום זה ועמדת בדין ביום זה, כך בעמדו בניך לפניי בדין זה ביום זה ויצאו בדימוס. אומר הספר ישועות מלכו, והנה עיקר הפגם של אדם הראשון היה בשמיעה, כי שמעת לכל אשתך. יוצא שעיקר הפגם שהקדוש ברוך הוא אומר לו, למה שמעת בכל אשתך? לכן באה התורה ותקנה ביום חג ראש השנה לתקוע בשופר, ועל ידי תקיעת השופר מתקנים, והברכה של לשמוע כל שופר מתקנים את מה ששמע אדם הראשון בקול אשתו. ושזה גם רמז בדברי חז"ל, שהייתה מייללת עליו חווה בקולה, הרי חווה ייללה כל הזמן לפני אדם הראשון, ובשופר צריך לעשות יילול ליליל, אדם צריך לילל, לכן אנחנו עושים גם שברים וגם תרועה. היות וחווה גרמה לכך שיוכל מעץ הדעת על אליה היללה, לכן התיקון של זה, לכן אנחנו מייללים בשופר ומברכים לשמוע קול שופר כדי לתקן את מה שהאדם הראשון שמע בקול אשתו. יוצא שהאבון הראשון היה בשמיעה והתיקון שלו גם הוא נעשה על ידי השמיעה. אם כך נוכל להתקדם ליסוד נפלא נוסף. עניין השמיעה נמצא גם במדרש שמופיע בפרשת כי תישא. בפרשת יתרו אומר המדרש, מדרש רבה, בשעה שעם ישראל חטא בעגל, משה עלה למרום שלוש פעמים. פעם ראשונה עלה וחזר ב-17 בתמוז ושבר את הלוחות. עלה למחרת וחזר בערב ראש חודש אלול, עלה בראש חודש אלול וחזר ביום הכיפורים. אומר רש"י בפרשת עקב, ימים ראשונים ברצון וימים אחרונים ברצון. הימים האמצעים בכעס. אנחנו נמצאים עכשיו 20 יום בתוך ימי הרצון. הימי הרצון האלה מסתיימים ביום הכיפורים. אומר המדרש. המדרש מופיע בפרש רבה, שמות רבה, חבזיין ת', מביאים חז"ל. לאחר חטא העגל, אומר המדרש, משל למלך שאמר לעבדיו, שמרו לי בית כוסות האלו. מלך נותן לאחד העבדים שלו שתי כוסות ואומר לו, הכוסות האלה מאוד מאוד יקרים לי, תהיה זהיר בהם שלא חס וחלילה אחד מהם יישבר. עד שהוא יוצא עם הכוסות האלה, הגיע שם עגל ונגח את אחד הכוסות ונשבר. היה העבד עומד על פתח הפרלטין של המלך ומרטיט, הוא ראה כל הזמן מה המלך יעשה לו. עבר שם עגל, שבר לו כוס. אמר לו המלך, למה אתה מרטיט? ממה אתה רועד? אמר לו, שנגחתי את העגל, נגחני עגל, עגל אחד נתנתי בכוס והרס את הכוס ושבר את אחד משני הכוסות. אמר לו המלך, דע ויזדהר בשני, אף על פי שאחד נשבר שמור על השני. כך אומר הקדוש ברוך הוא, שתי כוסות מזגתם לי בסיני, נעשה ונשמע. שברתם נעשה שעשיתם את העגל, יזהרו ונשמע. זהו שנאמר, שמעו דבר השם בית יעקב. אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא הוכיח את העגל, שברתם נעשה, תשמרו על נשמע. כל אחד שואל את עצמו, מה מונח כאן במדרש הזה? מה המדרש בא להגיד כאן ומה התשובה שהמלך אומר? הוא מזהיר את הבן אדם ואומר, תשמור על השתי כוסות האלה, שתי הכוסות האלה חשובים לי. אחרי שנשבר אחד אומר, לא נורא,
שברתם אחד, תשמרו על השני. מה מונח כאן? אומר רבותינו, יסוד עצום. האמת היא שהמדרש ממשיך, וההמשך של המדרש זה התירוץ. אני חושב שהמדרש בא לומר כאן יסוד אחד. המלך מזהיר את העבד ואומר, תשמע, זה סט. השניים האלה זה סט. אם אתה שובר אחד, אין יותר ערך לעניין. המלך והמלכה שותים מהסט הזה. נשבר אחד, אומר לו, איבדת את הכל. כשכבר נשבר אחד, אומר המלך, תשמור על השני. מה הטעם בשני? אם יש לך סט של מכנסיים וווסט, אם הלך המכנסיים, מה תעשה עם הווסט? אין לו שום תועלת. אומר, לא, תשמור על הווסט. למה? אומר המדרש, כי אם יהיה לך את הכוס השני, אני אוכל לשחזר את הראשון. ברגע שיש לך את האחד, אני יכול לשחזר את הראשון. למה? ממשיך המדרש ואומר, בואו ראה כמה חביבים ישראל לפני הקדוש ברוך הוא. אם אדם נופל מראש הגג, כל גופו לוקה. המשך המדרש באותו קו. אדם נופל מראש הגג, כל האיברים שלו מתרסקים. שובר את החוליות, שובר את הרגל, הגן ירחיים, ידיים, שבר הכל. מה עושים? כל גופו לוקה, רופא נכנס, נותן לו רטייה בראשו, בידיו, ברגליו ובכל איבריו. נמצא כל גופו רטיות. אבל אני אומר הקדוש ברוך הוא, איני כך. רמח איברים נתתי באדם, ובאוזן אחת מהם. אם כל גופו מלוכלך בעבירות, והאוזן שומעת, וכל הגוף מקבל, שמעו ותחי נפשכם. אם אדם, כל הגוף שלו מלא לכלוך, אבל הוא מוכן לשמוע, השמיעה זה שמיעת חיים, השמיעה שמעו ותחי נפשכם. לכך נאמר, שמעו בית יעקב. וכן אתה מוצא ביתרו, שעל ידי שמיעה זכה לחיים, ששמע ונתגייר, שנאמר וישמע יתרו. רבותיי, חז"ל מלמדים אותנו כאן יסוד נפלא של ראש השנה. וכדי להבין את היסוד הזה, צריכים לקרוא עוד קטע אחד בחז"ל. הקטע הזה נמצא בדברים רבה פרשה י', ומצאתי את הרעיון הזה בספר שמי שמואל. בתחילת המדרש, בפרשה סעזינו, על הפסוק האזינו השמיים ואדברה, ותשמע הארץ אמרי פי, מביאים חז"ל במדרש שאלה. אדם מישראל שהיה חושש באוזנו, מהו האם מותר לרפותו בשבת אם לאו? אדם שכואב לאוזן בשבת, מותר לחלל שבת או לא? שואל המדרש. אומר המדרש, תלוי. כך שנו חכמים, כל שספק נפשות דוחה את השבת, וזו מכת האוזן, אם סכנה יש בה, מרפא אותה בשבת. מדרש מעניין, מעולם, לא אומר מעולם, מהמדרש מבראשית ועד סוף דברים, אולי תמצאו בכל המדרש חמש או שש פעמים שהמדרש שואל שאלה הלכתית. פתאום כאן בא המדרש שואל שאלה, אדם כואב לו האוזן, מה קורה אם צריכים לחלל אותו שבת? זה שאלה למדרש, זה שאלה לשולחן ערוך. מה המדרש דן בזה? המדרש ממשיך הלאה. רבונו נאמרי, מבקש אתה שלא לחוש באוזניך ולא באחד מאיבריך, אתה אוזניך לתורה ואתה נוטל חיים. שנאמר, עטו אוזניכם ולכו אליי, שמעו ותחי נפשכם. מה המדרש רוצה כאן? בא השם משמואל ואומר דבר נפלא ביותר. המדרש רוצה לגלות לנו שלאדם ישנם שני סוגים של שמיעות. יש אדם ששומע ויש אדם שמפנים. ביידיש תמיד אומרים את זה, סידו הרן וסידו דר הרן. יש עניין של אחד ששומע ואחד שמפנים. יש אחד שומע, שמעתי. שומעים כל יום תקיעת שופר. מישהו שומע משהו בתוך השמיעת שופר? שמע תקיעת שופר, ברוך השם. יש אדם ששומע אבל יש אדם שמפנים את הדברים. בא המדרש ואומר, בוא אני אראה לך איפה זה נפקמינה. אומר השם משמואל, בוא ותראה, המדרש רצה כדי שתבין למה הוא מתכוון, אומר המדרש. אוזן, אדם פצוע באוזן, לא מחללים שבת. למה? כי האוזן זה איבר חיצוני, זה איבר פרטי, זה לא איבר שקשור לכל הגוף. על מה אתה מחלל שבת? אם יש סכנה של כל הגוף, אתה מחלל שבת? אם נורדה אוזן, רק החלק החיצוני שנקרא האוזן, אתה לא מחלל שבת. מתי אתה מחלל שבת? אם יש סכנה לכל הגוף. איך יכול להיות סכנה לכל הגוף דרך האוזן? יכול להיות סכנה. למה? כי מהאוזן זה נכנס לתוך הראש ונכנס לתוך המוח ומשם לתוך הלב. האוזן יש לה שני דברים. יש אוזן חיצונית שאיבר שלו מסכן חיים, ויש אוזן פנימית שהיא מסכנת חיים. אומר השם משמואל, כך זה בשמיעה. ישנה שמיעה שהיא חיצונית, בן אדם שמע. הוא שמע אבל הוא לא עושה עם זה שום דבר. ישנו בן אדם שהוא שומע וזה נכנס בפנים וזה הופך אותו. אומר השם משמואל, אתה רוצה לראות את ההבדל? בוא תראה. שמעו עמים ירגזון, חיל אחד יושבי פלשת. מה שמעו? קריאת ים סוף. כל העולם שמע, כל מימות שבעולם נפקעו. ישב אדם בתוך אמבטיה, פתאום האמבטיה נחלקה לשניים.
הוא מבשל על האש, הוא מבשל קישויים, פתאום המים נחלקים לשתיים והקישויים נשרפו. נו, אתה רואה שהיה נס של קריאת ים סוף, מה עשית עם זה? כולם שמעו עמים ירגזו, אמרו, וואו, איזה נס בן פורת יוסף. מכל העולם, אחד שמע. מי שמע? וישמע יתרו כהן מדיין, אחד שמע. היחיד ששמע היה רק יתרו. והוא שמע והפנים את הדברים. זה היסוד של וישמע יתרו כהן מדיין. אומרים חז"ל, כולם שמעו, שמעו עמים ירגזון, אבל רק אחד שמע, רק יתרו שמע. זה היסוד הגדול שכתוב כאן. ממילא היסוד של ראש השנה מלמדים אותנו רבותינו, דע לך שצריך לתקן את עצמך ולהביא את עצמך לשמיעה פנימית של הלב. הוא אמר את הדברים לפני אבא שלו. אמר לו אבא שלו, מה החידוש? זה משנה מפורשת במשנה במסכת ראש השנה. התוקע לתוך הבור או לתוך הדות או לתוך הפיתם, אם כל שופר שמה יצא ואם כל הברה שמה לא יצא. וכן מי שהיה עובר מאחורי בית הכנסת, או שהיה ביתו סמוך לבית הכנסת, ושמע כל שפר או כל מגילה, אם כיוון ליבו יצא ואם לא כיוון ליבו לא יצא. אף על פי שזה שמע וזה שמע, זה שמע וכיוון ליבו וזה לא כיוון ליבו. אמר לאבא שלו, מה כתוב כאן במשנה? שניים יכולים לשבת בבית, שניים שמעו תקיעת שופר, אחד יצא ידי חובה ואחד לא שמע. למה? הוא שמע, שניהם שמעו. הוא שמע והפנים, זה נכנס לו לתוך הלב. הוא שמע, זה לא עשה שום דבר. לא הזיז לו, הוא לא כיוון את הלב שלו. צריכים בשביל השמיעה שתיכנס, השמיעה שמחללים עליה שבת, זה שמיעה שנכנסת לתוך הלב. זו הכוונה בשמיעה שמחללים עליה שבת. אם כך, נוכל בעזרת השם להבין מה הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל. איבדתם את הנעשה, תשמרו על הנשמע. למה? אדם שמוכן לשמוע, אדם שמוכן לקבל, יש לו תיקון. על ידי השמיעה אני יכול לשחזר בחזרה את הכוס הראשון. זה היסוד הגדול שכתוב כאן בדברי חז"ל. אם ככה, נוכל בעזרת השם לחזור ולהתחבר למה שדיברנו בשבוע שעבר. למי שזוכר, דיברנו בשבוע שעבר מה שכותב הארי הקדוש, שחודש אלול הוא כנגד שבט גד. ודיברנו בשבוע שעבר שגד הוא היסוד של הגבורה. גד גדוד יגודנו והוא יגוד עקב. וגד הוא הסמל של מלחמה כנגד היצר הרע, וכדי להילחם כנגד היצר הרע צריך שיהיה גבורה, כמו שכתוב, איזו גיבור הכובש את יצרו. ודיברנו בשבוע שעבר שהגבורה של גד, שהם לא מסירים לרגע את המחשבה שלהם מהקדוש ברוך הוא, ולכן הם לא מקדימים תפילין של יד לתפילין של, תפילין של ראש לתפילין של יד. ואומר הגאון מווילנה שלכן הקדוש ברוך הוא נתן להם כוח להרוג את כל האויבים שלהם מהיד לראש, וטרף זרוע אף קודקוד. הם מורידים את כל האויבים שלהם בעריפת יד וראש ביחד. למה? כי הם לא מסיחים את דעתם רגע מהקדוש ברוך הוא. הם כל הזמן דבוקים מהקדוש ברוך הוא. כל זה דיברנו בשבוע שעבר בקצרה. אנחנו רוצים ללכת לנדבך נוסף שמחבר את שבט גד לחודש אלול. שבט גד יש לו דבר מיוחד מאוד שלא מצאנו אצל שום אחד מהשבטים. שבט גד היה לו משפחה אחת שהחליפה את השם שלה בין הזמן שנכנסה למדבר, למצרים, לבין הזמן שיצאה מצרים בדרך לארץ ישראל. לא תמצא את זה בשום אחד מהשבטים שהחליפו את השם שלהם. היום זה מאוד מודרני להחליף שם, להוסיף שם, כמה שמות ביחד. בדרך כלל משפחה שנכנסה למצרים עם אותה שמות, אתה מוצא אותה פרשת פנחס עם אותם שמות. השבט היחידי שעשה החלפת שם בתוך המשפחות שלו, החלפת שבט, זה שבט גד. איפה זה מופיע? בפרשת ויגש כתוב את כל משפחת גד שירדה למצרים. ובני גד, צפון וחגי ושוני ועצבון, ארי ארודי וערלי. אלה המשפחות של גד. אם תפתח את השמות שלהם בפרשת פנחס, תמצא את כולם, חוץ ממשפחה אחת. עצבון לא נמצאת. משפחת עצבון לא מופיעה. איפה היא עצבון? אולי מתה במלחמה שהיו בין שבט לוי לשאר העמים, לשאר השבטים? התשובה היא לא. כותב רש"י במקום, שם בפרשת פנחס, במקום עצבון מופיע לאוזני משפחת האוזני. אומר רש"י במקום, נראה לי שזה משפחת עצבון. כך כותב רש"י, זה המשפחה. אני אומר לך שזה משפחת עצבון, כך כותב רש"י, נראה לי שזה עצבון. רש"י אומר מעצמו, ואיני יודע למה נקראת משפחתו על שמו. לא יודע מה פתאום הם עשו החלפה, קראו להם עצבון, למה החליפו את זה לאוזני? אומר רש"י, אין לי מושג. רק נראה לי, אומר רש"י, הרגשה שלו, הרגשה שלי שזו אותה משפחה, עצבון זה אוזני. רש"י אומר, נראה לי, רוח קודש נפלה בבית מדרשו, כמו שאומר כבר אור החיים הקדוש במקום, אבל האמת היא שזה דברי מדרש, הדרש עצמו בתנחומא דן בזה, ויש לו תשובות משלו, אור החיים תשובה משלו. אני רוצה להשתמש ברעיון נפלא שכתוב במאה השילוח של האדמו"ר מאיזוויצה בפרשת במדבר.
נאמר בבני גד משפחת אוזני, ובפרשת פנחס כתב רשי, אוזני זה עצבון, ואיני יודע למה נשתנה שמו. והאמת, אומר עמי השילוח, פשוט מאוד, למה אצבעותינו משופעות כיתדות? גמרא במסכת כתובות בדבר. למה הקדוש ברוך הוא עשה לנו את האצבעות משופעות כיתדות? שאם ישמע אדם דבר שאינו הגון, יכניס לתוך האצבע שלו, לתוך האוזניים, כי זה נכנס מיד בדיוק מתאים לחור, ותוכל להכניס אותו, לא תשמע לשון הרע. לכן הקדוש ברוך הוא עשה לנו את האצבעות משופעות כיתדות, הוא יכל לעשות את זה דק ורחב בסוף, או כמו שהיה לפני שנוח הגיע. זה ינחמנו ממעשינו מעצבון ידינו, אומרים חז"ל במדרש שעד נוח לא היה לנו בכלל אצבעות. היינו כולנו עם כף כמו של שופל, כולנו מחוברים באצבעות. החלוקה של האצבעות התחילה מתקופתו של נוח. זה ינחמנו ממעשינו ומעצבון ידינו. אומרת הגמרא, למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה בשיפוע? כדי שכל אחד ששומע לשון הרע יוכל להכניס את האצבעות שלו בתוך האוזניים. אומר המי השילוח, ולכך, כשירדו ישראל למצרים, היה אווירה של מצרים תמה, ולכן נקרא אצבון, משום שהיה מסתם את אוזניו שלא לשמוע את הדברים שלא כרצון השם. אצבון נכנס למצרים, שם את האצבעות שלו בתוך האוזן, אומר, לא רוצה לשמוע מה מדברים המצרים. מדברים דברי נבלה, מדברים כללות, לא רוצה לשמוע. אז הוא לקח את האצבעות שלו ותקע אותם בתוך האוזניים. לכן קראו לו, כשהוא ירד למצרים, קראו לו אצבון. וכשנכנסו לארץ ישראל, שאווירה היה מלא קדושה, אז החליף את השם שלו לאוזני. למה? כי הוא הוריד את האצבעות שלו מהאוזניים, גילו את האוזניים שלו, לכן קראו לו אוזני. דברי המי השילוח מאיזוויצה. קדם לו בעל צרור המור, מרבותינו מגולי ספרד, רבי אברהם סבא, בספרו בפרשת ויגש. כותב בעל צרור המור, אני מקריא: מצאתי במדרש עניינים נפלאים בפרשה זו, בעניין השמות ובשינוי השמות ובחיסרון שחסרו מהם, ולא אאריך בכולם אלא בקצת מהם. ובני גד, צפון ועצבון, זכו בני גד שלא קלטה משפחה מהם, אף משפחה לא נאבדה ממשפחת גד. אם כך, אני שואל את השאלה, איך יכול להיות שבירידה למצרים קוראים להם עצבון ובפרשת פנחס קוראים להם אוזני? אלא ששינה שמו לעצבון וקראו אוזני. מעצבון הוא שינה את השם, קרא לו אוזני. שבשעה שהאהרון היה מתנבא במצרים ואומר איש שיקוצי עיניו השליחו, הרי עוזה השאר של מצרים אומר הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה, ואהרון אמר להם רבותיי תשליחו את העבודה זרה, שמע אוזני לדבריו של אהרון והאזין לתוכחתו, ולכן נקרא בשם אוזני, ועשה מיד תשובה ועשה צביונו של הקדוש ברוך הוא. לכך החליפו את השם שלו מעצבון לאוזני. עד כאן דברי בעל צרור המור. יוצא שהתכונה המאפיינת את שבט גד, מה היא? מעצבון היא הפכה להיות אוזני. למה? כי התכונה שלהם, יש להם שמיעת האוזן. זה התכונה של גד. אם אומר לנו הארי הקדוש שסדר החודשים, חודש אלול הוא החודש שמבטא את השמיעה, זה התיקון של השמיעה, אם ככה נוכל להבין את היסוד הנפלא. החודש הזה בא לתקן את השמיעה, כי בראש השנה האדם הראשון שמע לכל אשתו, ישומע לכל אשתו ומפסיד. בראש השנה נקרא בתורה, מה יהיה קריאת התורה? השם פקד את שרה כאשר אמר, וכתוב שם בתורה שאדם אברהם אבינו שמע בכל אשתו וגירש את ישמעאל, וגם הקדוש ברוך הוא אמר לו, כל מה שתאמר אליך שרה שמע בקולה, ישומע בקולו של הקדוש ברוך הוא מרוויח. יוצא שהקלקול היה בעניין השמיעה בראש השנה, והתיקון שלו נעשה על ידי השמיעה. חודש אלול הוא ההכנה לקראת זה, הוא חודש ששייך לשבט גד. שבט גד החודש שלו מבטא את עניין השמיעה, הופך להיות מעצבון, הופך להיות לאוזני, זה השם של החודש הזה. אומר לנו הישועות מלכו, החודש הזה אדם הראשון חטא בראש השנה בשמיעה, והתיקון של זה על זה לשמוע כל שופר. רבותיי, כל אחד יכול לבדוק את עצמו איך הוא בשמיעה. לא צריכים ללכת למכון שמיעה, לשים כאלה על האוזניות ולשמוע מתי שהטכנאי ידליק אליך, תרים את אצבע ימין, תרים את שמאל, ישגע אותך, לא תדע מה בא לך מאיזה כיוון. אפשר לבדוק בקלות מאוד פשוטה אם אתה שומע או לא. כן, אסור לישון בראש השנה. בכל אופן, איך תבדוק את עצמך אם אתה שומע או לא? כתוב בנביא, ואריה עם משאג מי לא יירא. אריה עם משאג מי לא יירא. רבותיי, אריה שואג, מי לא מפחד? כולם מפחדים. הנביא אומר, כולם מפחדים. אומר השלה הקדוש, הפסוק הזה רומז לענייני חודש אלול. למה? אריה ראשי תיבות אלול, זה א',
ריש זה ראש השנה, י' זה יום הכיפורים, ה' זה הושענא רבה. הימים האלה זה אריה, הימים האלה שואגים. יתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו, כבר 20 יום תוקים בשופר. אומר לנו הנביא, אריה שאג מי לא יירא, הימים האלה שואגים. אתה שומע את השאגה או לא? רבותינו תמיד אמרו לנו בישיבה, זה נקודת המבחן. אם אתה רואה בן אדם הולך ברחוב ושומע שאגת אריה, אז תלוי איזה רחוב הוא נמצא. אם הוא נמצא בכפר המכביה ושומע שאגה של אריה, אז הוא יודע שזה בא מהספארי, אז הוא רגוע. גם אם הוא שומע שאריה, הוא רגוע. אם הוא נמצא בתוך הספארי ושומע שאגת אריה, אז הוא רץ מהר לתוך הכלוב ומבקש שיצלמו אותו כשאריה שואג, שיקחו לו תמונה. הוא לא מפחד מהשאגה של אריה. על מה אומר הנביא, ואריה ישאג מי לא יירא? אם אתה הולך ברחוב רבי עקיבא, פתאום מודיעים בחדשות, הלו, ברח אריה מהספארי, הוא הלך ברחוב הרועה, נראה לאחרונה ברחוב ירושלים פינת הרועה. ואתה נמצא על ירושלים הרועה, אתה הולך לכיוון העירייה לשלם ארנונה, פתאום אתה רואה אותו מולך, נותן צעקה, אריה ישאג מי לא יירא. מה אתה עושה? תופס את העץ הראשון שנמצא ועולה עליו למעלה, מחכה עד שהוא יתקדם לכיוון רחוב רבי טרפון או משהו. מה יש לך איתו? יש לך מה לעשות? אתה בורח, אתה תפס על רגע על עץ, עולה על אותו למעלה עד שהוא עובר. אריה ישאג מי לא יירא, מי לא פחד. עכשיו תראו לעצמכם שהולך אריה כזה ברחוב ירושלים ונותן שאגה וכולם בורחים, ואחד אתה רואה שלא רק שהוא לא בורח, הוא עוד הולך לכיוון האריה, הולך בביטחון, הולך ככה בשענן עם שתי שקיות ניילון, מחייר, עוד שר לו איזה שיר ברקע. אחד רואה אותו מלמעלה, אומר, שמע, זה גבר, זה איזה אומץ, הולך להילחם עם האריה. אומר, אתה נורמלי, יש לו אומץ, הוא חירש. אריה שואג אבל הוא לא שומע, הוא ממשיך לשיר. אריה שאג, אין מציאות כזאת שלא יירא, אלא מה? לא שומע. אם אתה לא שומע, אז אתה לא מפחד. אם אתה רוצה לדעת אם אתה מוכן לראש השנה, כי ראש השנה זה לשמוע קול שופר, כי האדם הראשון שמע בקול אשתו והפסיד, והאדם הראשון שמע ואברהם אבינו שמע והרוויח, אומר הקדוש ברוך הוא, אשרי מי ששומע בקולי. אדם ששומע בקולי מעולם לא הפסיד. אם אריה נותן שאגה כבר 20 יום בחודש אלול, עוד 20 יום אנחנו כבר אחרי יום כיפר, נמצאים באריה שאג מי לא יירא. בוא תבחון את עצמך, אתה כבר 20 יום בחודש אלול, אתה מרגיש שזה רעדה? אתה מרגיש שזה פחד? בעוד 10 ימים נצטרך להתייצב לפני הקדוש ברוך הוא. רבותיי, בני אדם שהולכים לעשות סיטי, סיטי, בדיקת סיטי, הרופא אומר, שמע, יש לך רשחושים בבטן, בוא נשלח אותך לסיטי. ומה, באמת, מה קרה? לא יודע, נשמע לי לא טוב הסיטי הזה, הרעש הזה לא נשמע לי טוב. בוא תלך לעשות סיטי, אני אסדר לך תל השומר מחר תור. איך כולם יושבים שם בסיטי? ראיתם פעם? אף אחד לא מחייך שם. כולם תהילים, אפילו מי שאין לו כיפה, שם ככה כיפה, נשק אותם שם. לפני שהוא נכנס לצילום. שם את היד, מנשק. כולם זוחלים ורועדים מאימת יום בואך. כולם שם זוחלים. מה קרה? הוא יודע שיהלומים לא ימצאו שם, באחריות. יכולים למצוא שם דברים מאוד חמורים. כולם חברים, אף אחד לא מחייך שם. תהילים גם לא מדברים בטלפון. כל אחד מרוכז בעצמו. למה? הולכים לסיטי. אתה הולך לקדוש ברוך הוא, אתה הולך. בעוד 10 ימים, מי לא נפקד כיום הזה? הקדוש ברוך הוא זה לא סיטי, זה סיטי פט. מלמעלה ועד למטה משך שנה עובר סעיף סעיף על עבר עבר. איך אתה יכול להיות שקט ושענן? אריה שאג, מי לא יירא? מי לא יירא, חירש לא ירא. או שאתה נמצא בספארי. בספארי שם לא רועדים. למה? אתה יודע שאריה בכלוב. אחד שלא מפחד מהקדוש ברוך הוא, מבחינתו אריה בכלוב, זה סכנה עוד יותר גדולה. אדם שלא מרגיש שום פחד, מרגיש שהימים האלה חולפים ביעף, הוא מחכה כבר שהימים האלה יעברו, הוא כבר קונה ברוך השם פלאפונים לסוכות, הוא כבר נמצא בפרש, הוא כבר מקשט את הסוכה. מבחינתו הוא מעדיף היה, שידלגו, יעבור ישר לסוכות, הוא מאוד אוהב את החג הזה. יושבים בסוכה ושמחת תורה, זה מאוד חג יפה. הימים האלה מכניסים אותו ללחץ, הוא בלחץ גדול. תשמח. ישמח ישראל בעושה, בני ציון יגילו במלכם. אתה הולך לעבור לדין לפני הקדוש ברוך הוא. אתה והוא ניצבים, אתה ניצב מולו. ברוך השם, אתה יכול לזכות לאוצרות של נצח אם אתה מתכונן כמו שצריך. אומר הקדוש ברוך הוא, שמעו בקולי, שמעו ותחי נפשכם. מחפשים כולנו חפצי חיים, זוכרנו לחיים, מחמוך אב הרחמים, זוכר צוריו לחיים ורחמים, כותבנו בספר החיים, וכתוב חיים, בספר חיים, הכל חיים.
שמעו, אומר הקדוש ברוך הוא, תשמעו בקולי ותחי נפשכם, תפתחו את האוזן של השמיעה, תשמעו תוכחת רבנים, כל אחד ילמד ספר מוסר, ייקח שרית שובה בידיים, יעבור סעיף סעיף, יעבור שער שער, יגיע הפותח שער לדויפקה בתשובו. אם כל אחד ואחד רוצה שהקדוש ברוך הוא יזכור אותו, אנחנו אומרים באמצע הזיכרונות, מזכירים את נוח באהבה זכרת, ואת כולם מזכירים, את זה זכרת ואת זה זכרת. אשראי שלא ישכחך הוא בן אדם יתאמץ בך. מה נכנס פה אשראי שלא ישכחך? רבותיי, הקדוש ברוך הוא לא שוכח אף אחד. זה ספר הזיכרונות. אתה זוכר מעשה כולם, אבל הקדוש ברוך הוא זוכר לטובה את מי שזוכר אותו, מי שמראה שהוא מפחד מהקדוש ברוך הוא, הוא פוחד מיום הדין. אומר הקדוש ברוך הוא, באמת חושב עליי, הוא באמת מסתכל עליי. אדם כזה שבשבוע האחרון שנשאר לו עד ראש השונה מתקן את השמיעה, יזכנו הקדוש ברוך הוא שנזכה כולנו להיכתב ולהיחתם בספרם של צדיקים גמורים לשנת גאולה וישועה במהרה בימינו, אמן ואמן.